זה היה שבוע שבו היה דרבי, מעט כדורסל והרבה דברים אחרים. Whatever you saw, it's what, you know, what it was, you know, I'm a man, I'm defend myself. זה שהם אלופי אירופה פעמיים, זה לא אומר שאני אבוא ופסק את הרגליים, סליחה על הביטוי, וגידו בואו תעשו סלים, ואם יתנו לי מרפק, אני אחזיר. I heard he threw a punch at Mace, and Mace doesn't back down from anybody. It's always the same guy, so something in the milk's not clean. דרק לא צריך להגיד כמו שהוא הגיב, במקום להרגיע את העניין, אז הוא מלבא את היצרים. יש ועדות משמעת, יש בדין. יש אגודה שמחזיקה את השחקן הזה, שהחליטו עם מה שצריך לעשות. אני חושב שלאור מה שעשו השופטים, צריך לבטל לאלתר את העמדתו של גילי מוסינזון לדין בכלל. שופטים יישבו בבית ויכתבו דוחות על מה שקרה יום לפני זה במשחק? זאת אומרת שהם עשו את זה אחרי שהם ראו טלוויזיה? אני לא יודע אחרי מה שהם ראו, אולי אחרי מישהו, אחרי שמישהו דיבר איתם גם, ואמר להם מה לכתוב. עודד, אחרי כל ההצהרות של העסקנים ושל הפוליטיקאים, גילי מוסינזון, לי יש הרבה סימפתיה עליו, כי הוא בחור שלא הולך בזרם, מופיע עם שיער צבעוני, לאימונים, מתעסק במוזיקה, בטלוויזיה, דברים אחרים, אבל הסימפתיה שלי נגמרת כשהוא מתחיל להתעסק באלימות במגרש, וזה קורה פעם אחרי פעם. כן, זה במיוחד קורה לא ספציפית שהוא מגיע מול מכבי תל אביב, יש לו, והרבה שחקנים לאורך השנים נהגו לתפוס רם בעצם על ההיררכיה הזאת של מכבי, על המעמד של מכבי כדי להראות שהם לא פוסקים רגליים, כמו שהוא אמר. אבל שוב, זה הרבה מתעסקים אחרי סביב הדברים האלה בתקשורת ועושים מזה, אבל בסוף כשמגיעים לכדורסל, כשמגיעים לשחקנים ושחקנים כמו גילי מוסינזון, זה לא כזה ביג דיל, לא מתכוננים אחרת, וזה לא באמת מוציא קבוצה מהמשחק. אבל אורי, אתה יודע, אתה מכיר את גילי, גילי בכל הקריירה היה ילד בעייתי, גם מגיל נערים, ילדים, כל הדברים האלו. הוא מתחיל, וכמו שאומרים, הוא מתרכז בכל השטויות, נבד בכדורסל. ובעצם אני חושב שהוא פספס קריירה שהיה יכול להיות שחקן מעולה, באמת היה אתלט מדהים, ובגלל כל השטויות מסביב, הוא היה בליין בגיל צעיר מאוד, הוא לא שמר על הגוף שלו, הוא עשה דברים שלא היה צריך לעשות, הפסיק לשחק, הפסיק את הצבא, הלך לצבא, כן בא להפועל תל אביב, לא בא להפועל תל אביב, כן זרקו עליו, איך אומרים, לוח תוצאות, לוח של מאמן, לא, כל הזמן יש בלגנים סביבו. סימי, ריכזנו בשבילך את חמשת הבלגנים הכי גדולים שהיו סביב גילי מוסינזון, טופ פייף. אז הראשון, בדצמבר 2004, לפני שנה ורבע בערך, רבע גמר גביע המדינה, מכות עם בסטון ופארקר, קצת אקשן, למה לא? ההזדמנות השנייה, הדרבי הראשון של העונה הזאת, גילי מוסינזון מעצבן את ג'יימי ארנולד, חוטף מרפק בחזרה להבדיל מהשבוע, השופטים לא הרחיקו את ארנולד. עוד מהעונה שעברה, מדרבי בדצמבר 2004, גיל מוסינזון מצליח להוציא את שרס מהכלים, שרס אומר שהוא מתחזה, הולך לשופטים, צועק, מקבל טכנית, לא שקשה להוציא את שרס מהכלים, כולנו יודעים את זה. יותר רחוק, ואת זה סיבי הסגיר, ב-2002 גילי מוסינזון פעם אחרי פעם מצליח להוציא מהכלים את ארז אדלשטיין, שגם זה אנחנו יודעים לא מאוד קשה. ארז שולח בחדר, זורק בחדר הלבשה לוח, פוגע במקרה בגילי מוסינזון ששולח פקס להנהלת רמת גן, לאור האלימות הפיזית והמילולית של המאמן, אני שמפעיל כלפיי, אני פורש, וגילי מוסינזון בעצמו זורק בעצבים בקבוק מים שיוצא ממשחק, פוגע באפסנאי של רמת גן ובמנהל המשק דיני וולקוביץ'. המנהל וולקוביץ' אומר, גילי שבר לי את האף, ולמרות זאת ועדיין אני נורא נורא אוהב אותו. נדמה לי שהרגש האמביוולנטי הזה בסופו של דבר משותף להרבה אנשים כלפי מוסינזון. תשמע, סליחה, גרעד עובד. לא, אני אומר שאני, אתה יודע, אני רוצה לרכז את ההתייחסות שלי לגילי לתוך המגרש. גילי שחקן מאוד כישרוני, עם יכולות טובות, וכמו שאמר, אף פעם זה לא מאוחר, גם מבחינת גילי, להתרכז יותר בכדורסל ולעשות דברים טובים, ואין לי ספק שיש לו עוד הרבה מה לתרום בליגה. הבעיה של גילי בתוך המגרש, אין לו תפקיד. הוא לא שלוש, הוא לא ארבע, הוא לא שתיים. הוא משהו בין זה, הוא אתלט מדהים, הוא לא שיפר את היכולת שלו, הוא לא עשה דבר מיוחד טוב, וזה מה שהפספוס. אתה היית זורק לסל, יוצא מהקרב. הוא לא בדיוק היה עושה את הדברים האלו. אנשים, הוא לא התרכז בדברים מסוים להיות מעל אנשים אחרים.